אם אתם מעלים הרבה תוכן לרשת, ואתם עושים את זה עקבי, ועדיין זה לא עובד, יכול מאוד להיות שאתם לא רואים את הלקוח שבקצה. מה זאת אומרת? אני אעלה סטורי כי צריך, ואני אעלה פוסט כי צריך, אבל כשאני כל כך נעולה על זה שאני צריכה לעשות שיווק וצריכה להביא עבודה, אני הרבה פעמים מדברת על עצמי, ולא על הלקוח הזה שלי. אני לא רואה את הלקוח שלי. בסופו של דבר, כולנו רוצים שיראו אותנו. אז תחשבו רגע על הלקוחות שלכם. מי זה הלקוח שלכם? מה כואב לו? מה הבעיה שלו? תצאו מהתבנית הזאת של איש השיווק שלי אמר לי לעלות X פוסטים בשבוע, או בטיקטוק, צריך לעלות כל יום. סבבה, אבל מה אני אומר בתוכן הזה? תחשבו על הקהל הזה שלכם. מה כואב לו? מה אנשים בתגובות שואלים אתכם הרבה, ואתם מפספסים את זה שהקהל הוא דייקן התוכן הכי טוב שיהיה לכם אי פעם. מה לקוחות שואלים הרבה? איזה טעויות לקוחות עושים? ברגע שתתרכזו בזה ותראו לו שאתם רואים אותו, הקהל ירצה לבוא בלי שתגידו צור קשר. כשאנחנו מדברים על עצמנו, זה לא מעניין. בטח, כשזה ברשת. כשהקהל שלנו הוא לא קהל שבוי, אוקיי? הוא בשנייה מדפדף על הסטורי הבא, על הפוסט הבא. אז תראו תמיד את הלקוח הזה בקצה, ואז לא תצטרכו להתמודד עם התנגדויות. אין התנגדויות כשבן אדם מבין שאנחנו באים לעזור לו. וזה נכון לכל תחום עסקי, וזה נכון לשיווק ברשת ביג טיים.